את הכנפי היינו אוהבים לאכול בשבת בעיר התחתית בחיפה, כשהיינו מתלווים לאבא שלי לקניות בשוק ואדי ניסנס. כשהקונדיטור הצרפתי כריסטוף משלק ביקר בארץ בבית ספר בישולים, הכנו לו כנפי ביתית שלא הייתה רבויה בסירופ סוכר. כיום הוא מכין אותה בקונדיטוריה המאוד נחשבת שלו בפריז. אני הוספתי גבינת ריקוטה וקיבלנו כנפי מופחת קלוריות. מתחילים ראשית עם המסע של חמאה, שאותה אנחנו לוקחים לקערה עם יטריות הכדאיף, שאותה ניתן לרכוש ברשתות. יטריות הכדאיף מהר מאוד מתייבשות, ומה שאני עושה עכשיו, את כל הקשרים אני פותח. תוך כדי עבודה מהירה, אני גם מעברר את יטריות הכדאיף. אני משלים את העבודה של פתיחת הקשרים בעזרת החמאה, חמאה מומסת. ואני משאיר את החמאה במחבת על האש. תוך כדי עבודה, אני דואג שכל יטריות הכדאיף יספגו את החמאה המומסת, ככה שאני הולך לשים אותם במחבת, הם לא מהר מאוד יקבלו צבע שחום וישרפו. מחבת עם החמאה של קודם, המסנו, הלהבה הפעם נמוכה, לא גבוהה מדי, ואני מתחיל למלא את המחבת ביטריות הכדאיף. אני משתמש במחבת עם ציפוי נונסטיק למניעת הידבקות, נוח לעבודה. טיפה אני מהדק ונותן ביטריות הכדאיף שלי, שוב עם החמאה, לקבל השכמה קלה במחבת. ועכשיו אני מוסיף את הגבינה. אני משתמש בגבינת ריקוטה טריה, אין לה כמעט נוזלים, לפיכך היא שומרת על מרקמה הסמיך והמאוד יציב גם בזמן האפייה. בזכות הטעם הניטרלי שלה היא מתאימה גם למטבח המתוק וגם למלוח. בשלב הזה אני פוחס מעט את הגבינה, מיישר. לאחר שמיישרים, מוסיפים את יתרת היטריות מעל הגבינה. שוב, טיפה פותחים את הקשרים ומניחים. ומניחים. חשוב להקפיד שהלהבה לא תהיה חמה מדי. גם פה אני עוזר לכנפה שלי לקבל צורה ככה עגולה ויפה. אוסף את כל היטריות מהצדדים, מחבר אותן פנימה ומעט פוחס. מה שאני מקבל עכשיו זה שכבה אחת אחידה בחלק הנמוך, הקרוב כמובן, לתחתית המחבת. השכבה הזאת מתקרמלת לה לאט לאט, מקבלת את הגוון מהחום, נהפכת לקריספי. אני בודק תוך כדי, יש לזה עוד דקה, שתיים. לאחר שהופכים, שוב מעתקים מעט, וממשיכים לבשל גם את הצד השני. במקביל, אתם יודעים, כנפה הולכת נהדר עם סירופ סוכר, סירופ שמכיל מים וסוכר בכמות זהה. 300 גרם מים, 300 גרם סוכר. מביאים לרתיחה. אני אוהב להסיף מי ורדים. ארומה שמזכירה לי את הילדות, מזכירה לי את הבית, בית סבתא, משני הצדדים. ונערבב מעט. עם הסירופ הזה אנחנו משתמשים כמעט בכל הקינוחים המזרחיים, גם בכנפה וגם בבקלאוות ועוד קינוחים מעניינים. הכנפה שלנו מוכנה. אני את הכנפה יכול להעביר בצורה כזאת. מה שחסר לי כדי שהיא תהיה מושלמת,
זה סירופ סוכר. אני מרטיב את הכנפה, לא בבת אחת, לאט לאט, כדי שהאטריות יספגו מן הסירופ. האמת שלא צריך להוסיף יותר מדי, מספיק כמה כפות, כן? אתם לא יכולים בבית להריח את הריח הנפלא של מי הורדים, אבל זה מה שעושה את ההבדל. מבחינתי לאכול כנף וללא הסירופ פחות טעים. ואל תשכחו שהגבינה לא מתוקה, הסירופ הוא הכרחי. להרמוניה מלאה של טעמים, גם של הגבינה, גם של האטריות. ואי אפשר לאכול כנף ובלי פיסטוקים. ואם פיסטוקים, אז אין כמו פיסטוקים ירוקים, מדהימים שכאלו. אפשר לפזר בנדיבות מעל. פיסטוקים כאלה לא כדאי אפילו לחתוך. ירוקים, עושים אפגרייד נהדר למנה, גם מסביב, לפזר מהפיסטוקים. כנאפה פשוטה ונפלאה וטיפה פחות משמינה מזאת שאנחנו רגילים לאכול בחוץ. כנאפה ביתית במחבת.